מצד לצד, זוז מצד לצד. תרימו את הידיים, תרימו את הידיים, תרימו את הידיים, ישר לשמיים, שיר, גם ידיים לאוויר, כי באתי להרים את הרחבה, הזוב זוב ואין אחד שלא ירקוד, קדימה להמון, הגיע הזמן. אוקיי, אז הגיע הזמן לזוז, זה אקמול בייבי, תפני לך את הלוז כל הזמן לילה, אז אין צורך בחפוז ואני אמשיך לחמם עד ששרף לפיוז. כשתשמע אותי אין מצב שתתעלם, ואם תנסה לחכות תתק אתה תהפוך להיות תילם. למי יש רצון להילחם רק שיגיד, רואי תכין את הביט, אני בא להקליט, תראה טובה כבר, מרגישה את הצלילים, אני מלמעלה ממטיר למילים, מוכנים לעוד לילה מלא אלכוהול, רואים על העמדה, על המייק אקמול הם צועקים היי, תראו מה קורה לה, זה נכנס לה לגוף והיא מתחילה לנענע, תגיד לריאנה שתפתח